אני מזכירה לכם שאנחנו לומדים עכשיו על עמידת הפרמטרים ברגרסיה לינארית. אנחנו נתחיל בדוגמה שבה יש לנו אוסף נתונים. אוסף הנתונים הוא אוסף שמתאר את הקשר בין לחץ דם ובין גיל. ואנחנו רוצים לאמוד את קו הרגרסיה, ואנחנו לומדים את זה בשיטת הריבועים הפחותים. אז כפי שאמרתי, אנחנו עומדים בשיטת הריבועים הפחותים, והקו שאנחנו נעמוד אותו, אנחנו יכולים לכתוב את המשוואה בצורה y שווה ל-a ועוד bx, כש-a הוא עמד לאלפא ו-b הוא עמד לבטא. שיטת הריבועים הפחותים, כמו שראינו, היא השיטה שבה אנחנו דורשים שמינימום ריבועי הסטיות מהקו יהיה מינימלי, כלומר, מה אנחנו אמרנו? שאנחנו רוצים מינימום לסכום ריבועי הסטיות. זאת בניגוד לשיטה האחרת שאומרת אפשר לחפש קו שנותן מינימום לסכום השגיאות בערכם המוחלט. אז נכתוב עכשיו את הקריטריון של מינימום ריבועי הסטיות. סכום ריבועי הסטיות לפי ההגדרה זה סכום של yi, שזה ערך התצפית, פחות הערך על הקו, שזה yi כובע, זה הערך של הערך של מה שאנחנו עומדים לגבי הנקודה xi, כלומר זה הערך של הנקודה על הקו. עכשיו, לפי ההגדרה yi כובע זה a ועוד bxi, ולכן סכום ריבועי הסטיות זה סכום של yi מינוס הערך על הקו, כלומר a ועוד bxi, וזה סכום ריבועי הסטיות. אנחנו רוצים להביא את זה למינימום. אז יש לנו כאן פונקציה שהיא למעשה פונקציה של a ו-b שהם בלתי ידועים, אותם אנחנו מחפשים, ואנחנו רוצים a ו-b אופטימליים, אופטימליים במובן הזה שיתנו מינימום לפונקציה הזאת. אז xi, yi הם מספרים נתונים, יש לנו n זוגות נתונים כאלה, הסכום כאן אנחנו כותבים הוא i הולך מ-1 ועד n, יש לנו n נקודות, n זוגות נקודות, ואנחנו מחפשים בהינתן n הנקודות את אותם a ו-b שיביאו את זה למינימום. עכשיו, זאת היא פונקציה, אם נסתכל עליה כפונקציה של a ו-b, זאת היא פונקציה גזירה, אפשר להשתמש בכל הכללים הרגילים שאנחנו מכירים מחדווה, כדי לקבל מינימום אנחנו פשוט גוזרים את הפונקציה, אז נגזור פעם ביחס ל-a, פעם ביחס ל-b, נקבל שתי משוואות עם שני נעלמים, פתרון ל-a ופתרון ל-b. כאשר נגזור לפי a, אז יש לנו כאן ביטוי שהוא למעשה סכום ריבועים, נגזור את הנגזרת, אז נקבל פעמיים הסכום, ועכשיו נכתוב את הנגזרת הפנימית, הנגזרת הפנימית נותנת מינוס, ולכן אנחנו מקבלים כאן את המינוס. עכשיו, תשימו לב, אני גזרתי וכתבתי ישר שוויון לאפס כדי למצוא את המינימום. היות וכתבתי שווה לאפס, הפתרון הוא כבר הפתרון שנותן לי את המינימום, ולכן לאותו A שנותן לי את המינימום אני קוראת אלפא כובע. לאותו B שנותן לי את המינימום אני קוראת כבר בטא כובע. לכן ברגע שכתבתי שווה לאפס, כתבתי כאן אלפא כובע במקום A ובטא כובע במקום B. כלומר, למעשה עשיתי כאן שני צעדים. אני גזרתי ביחס ל-A, ועל ידי זה שכתבתי שווה לאפס, הצבתי כבר במקום A אלפא כובע ובמקום B בטא כובע. עכשיו, באותו אופן אני אגזור לפי B. אם נגזור לפי B נקבל פעמיים הסכום. עכשיו, הנגזרת הפנימית זה מינוס עם כפול xi, מופיע כאן xi. אז קיבלתי כאן שתי משוואות עם שני נעלמים, שני הנעלמים הם אלפא כובע ובטא כובע, ולמשוואות האלה אנחנו קוראים המשוואות הנורמליות. אלה הן המשוואות הנורמליות שאנחנו מיד נכתוב אותן בצורה יותר
קלה, על ידי זה שאני פשוט אוריד את השתיים ואוריד את המינוס, ו... נתחיל בעצם קודם מהמשוואה הראשונה. אם נתחיל מהמשוואה הראשונה, נשכח לרגע מהמשוואה השנייה, נוריד את השתיים ונוריד את המינוס. אז כתוב לי סכום yi מינוס אלפא קובע ועוד בטא קובע xi שווה לאפס. נכתוב את המשוואה מחדש על ידי זה שכאן נכתוב את הסכום i, ואת החלק הזה נעביר לאגף השני של המשוואה. אז מה נקבל? מהמשוואה הראשונה, אם ככה אנחנו מקבלים, סכום yi שווה לסכום של אלפא קובע ועוד בטא קובע xi. קיבלתי על ידי זה שהעברתי את מה שהיה קודם באגף שמאל, העברתי לאגף ימין. עכשיו אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-n, שזה מספר הזוגות שיש לי. אם נחלק את סכום yi ב-n, נקבל y גג. כאן אם נחלק ב-n, כתוב סכום על קונסטנטה. סכום על אלפא קובע זה n פעמים אלפא קובע. נחלק את זה ב-n, נקבל פשוט אלפא קובע. כאן נקבל בטא, סכום xi, נחלק את זה ב-n, נקבל x גג, y גג זה הממוצע של ה-y'ים, x גג זה הממוצע של ה-x'ים, וקיבלנו שכל המשוואה הראשונה, למעשה מה שהיא אומרת, ש-y גג שווה לאלפא קובע ועוד בטא קובע x גג. או במילים אחרות, אם נחלץ את אלפא קובע שווה ל-y גג מינוס בטא קובע x גג. אז זאת היא האינפורמציה שקיבלנו מהמשוואה הראשונה, ועכשיו אנחנו מציבים את זה במשוואה השנייה. עכשיו, יש כאן בכלל הערה שכדאי להעיר, וזאת היא הערה הבאה. משוואת קו הריבועים הפחותים, אחרי שנפתור, היא הרי בעיקרון y שווה לאלפא קובע ועוד בטא קובע x. מדוע? מפני שאמרנו שהמשוואה של הקו זה y שווה ל-a ועוד bx באופן כללי, אבל a במובן של קו הריבועים הפחותים זה אלפא קובע, וב מבחינת קו הריבועים הפחותים זה בטא קובע. לכן משוואת קו הריבועים הפחותים היא y שווה לאלפא קובע ועוד בטא קובע x. נהוג גם לכתוב את זה בצורה אחרת. נציב למה שווה אלפא קובע, לפי המשוואה הזו זה y גג מינוס בטא קובע x גג. אז אם נציב נקבל y שווה, הנה כאן הביטוי של אלפא קובע, שזה y גג מינוס בטא קובע x גג, והנה מופיע בטא קובע x. אז עכשיו נסדר את זה, נעביר את y גג לאגף שמאל, וקיבלנו כאן צורה מאוד מקובלת, שאומרת שהמשוואה של קו הרגרסיה בעצם היא כזו, y מינוס y גג שווה לבטא קובע x מינוס x גג. יש לי גם עוד הערה חשובה לומר, שהיא כתובה כאן, ואנחנו נראה למה היא. מה כתוב לנו כאן? קו הריבועים הפחותים עובר בנקודת הממוצעים. מאיפה לקחנו את ההערה הזו? תזכרו מה אמרה המשוואה הזאת. קיבלנו כאן ש-y גג שווה לאלפא קובע ועוד בטא קובע x גג. עכשיו, מה זה אומר? משוואת קו הריבועים הפחותים היא y שווה לאלפא קובע ועוד בטא קובע x. זאת היא המשוואה באופן כללי. זאת היא משוואה של קו כללי שחותכו הוא אלפא קובע ושיפועו הוא בטא קובע. כל נקודה שיושבת על הקו מקיימת את המשוואה הזאת. אז אם מתקיימת המשוואה הזו לגבי אלפא קובע ובטא קובע, זה אומר שהנקודה שהקורדינט ה-x שלה היא x גג, והנקודה y גג, והאורדינטה, הקורדינטה שלה ב-x היא x גג, והקורדינטה שלה ב-y היא y גג, הנקודה הזו יושבת על קו הריבועים הפחותים. ומכאן שהנקודה שהקורדינטות שלהם x גג ו-y גג יושבת על קו הריבועים הפחותים, או במילים אחרות, קו הריבועים הפחותים עובר בנקודה, איזה נקודה? הנקודה היא x גג, y גג. זאת היא הנקודה שזאת היא נקודת הממוצעים. אז זה מה שקיבלנו מהמשוואה הראשונה. עכשיו נעבור להסתכל מה קורה במשוואה השנייה. במשוואה השנייה, זאת הייתה המשוואה השנייה. הנה כאן כתובה לנו המשוואה השנייה.
המשוואה השנייה אומרת שסכום yi מינוס אלפא כובבות בטא כובע xi, עכשיו במה היא שונה מהמשוואה הראשונה? בזה שכאן מוכפל לנו ב-xi. לולא היה לנו את הדבר הזה, זה היה בדיוק המשוואה הראשונה. אבל כאן במשוואה השנייה מופיע לנו xi בחלק הזה. עכשיו נציב את אלפא כובע שפתרנו אותו כבר במשוואה הראשונה. אז אנחנו מציבים כאן את אלפא כובע ומקבלים סכום yi העתקנו מכאן. במקום אלפא כובע, הרי זה שווה ל-y גג מינוס בטא כובע x גג, אז יהיה לנו y גג מינוס בטא כובע x גג ששמנו כאן, ואת הבטא כובע xi העתקנו כמות שהוא. אז קיבלנו את המשוואה בצורה, סכום yi מינוס y גג מינוס בטא כובע xi מינוס x גג, כל זה כפול xi שווה ל-0. עכשיו, נעביר את כל החלק הזה עם המינוס לאגף השני, ונקבל סכום של yi מינוס y גג כפול xi שווה לבטא כובע סכום של xi מינוס x גג כפול xi. ולכן בטא כובע מתקבל על ידי זה שנחלק את האגף הזה במכפלה הזאת, ונקבל שבטא כובע זה סכום של yi מינוס y גג כפול xi, חלקי סכום של xi מינוס x גג כפול xi. עכשיו תשימו לב ליחידות. אם לדוגמה נחשוב על מקרה שבו x נמדד בסנטימטרים, x נמדד בסנטימטרים ו-y בקילוגרמים. אזי מה נקבל כאן? סנטימטרים כפול קילוגרמים חלקי סנטימטרים בריבוע. ולכן התוצאה תהיה ביחידות של קילוגרם לסנטימטר. ואכן זה הגיוני, כי מה מודד בטא? בטא מודד שיפוע. בכמה יביא שינוי ב-x לשינוי ב-y? זה טנגנס של קו. ולכן באמת בטא, היחידות שלו זה תמיד היחידות של y מחולקות ביחידות של x. כלומר, אם y נמדד בקילוגרמים ו-x בסנטימטרים, אזי היחידות יהיו קילוגרם לסנטימטר. וזה חשוב מפני שיש בכלל משמעות לדבר על יחידות. מאוד חשוב לדעת שחשוב לדבר באיזה יחידות אנחנו מודדים. למשל, יכול להיות שמישהו רוצה למדוד את הקשר, למשל, בין גובה למשקל. אז הוא מודד למשל את הגובה בסנטימטרים ואת ה-y בקילוגרמים. יכול להיות שמישהו אחר מודד את הקשר הזה לא בקילוגרמים ובסנטימטרים, אלא בפאונדים ובמילימטרים. אז ברור שאלפא ובטא השתנו בהתאם. וזה לכן חשוב כשאנחנו בודקים כאן, או כשאנחנו מקבלים את העמד, לא רק לומר את המספרים, אלא לומר שמדובר באיזה יחידות. במקרה הזה מדובר, בדוגמה הזו, בקילוגרם לסנטימטר. עכשיו אנחנו רוצים לכתוב את העמד הזה בצורה יותר אלגנטית, כך שנוח יהיה לנו לעבוד עם זה, ולכן אני אסתה לרגע כאילו מה הנושא, כדי לחזור אליו אחר כך. כלומר, אנחנו נחזור למשוואה הזאת ונכתוב אותה בצורה יותר קומפקטית. אז בואו נגדיר עכשיו כמה ביטויים. אני מתחילה בהגדרת הביטוי SXY. SXY מוגדר בתור סכום של מכפלות. S אומר סם, סכום, וכאן יש לי מכפלות XI מינוס X גג כפול YI מינוס Y גג. זאת היא הגדרה של SXY. לפי ההגדרה, אם אני אחשוב מה זה SYX, למעשה זה שווה לו, מפני שזה סכום של המכפלות yi מינוס y גג כפול xi מינוס x גג. אז מעצם ההגדרה ברור ש-SXY שווה ל-SYX. עכשיו אני יכולה לשאול, חוץ מלהסתכל על SYX ו-SXY, מה לפי ההגדרה יהיה שווה ל-SXX? כלומר, במקום לכתוב x אני אכתוב y. סליחה, במקום לכתוב y אני אכתוב x. אז יהיה לי סכום של xi מינוס x גג, כפול שוב xi מינוס x גג, וזה שווה לסכום של xi מינוס x גג בריבוע. אז הגדרנו sxx,
ובאופן אנלוגי אפשר גם להגדיר SYY, שזה סכום של YI מינוס Y גג בריבוע. אז יש לנו SYY, יש לנו SXX, ויש לנו את מה שהתחלנו, שזה SXY ששווה ל-SYX. ובכל הביטויים האלה אנחנו רוצים להשתמש. לפני שנשתמש בזה, נזכיר לעצמנו את הדבר הבא. כאשר כתבנו את הביטוי לבית הכובע, הופיע לנו דבר דומה, אבל לא בדיוק שווה ל-SXY. מה ראינו כשקיבלנו את הביטוי לבית הכובע? ראינו שבית הכובע שווה לסכום YI מינוס Y גג כפול XI, לא כפול XI מינוס X גג. ראינו שזה שווה לסכום XI מינוס X גג כפול XI, שזה לא בדיוק שווה לביטוי שכתבתי קודם. אבל למעשה יש שוויון בין הביטוי הזה ל-SYX ובין הביטוי הזה ל-SXX, ואת זה אני אראה לכם, וקל להוכיח את זה, וברגע שנוכיח את זה, נקבל צורה הרבה יותר קומפקטית לביטוי בית הכובע, כלומר אנחנו נוכל לכתוב שבית הכובע שווה למעשה ל-SXY חלקי SXX, שזאת היא צורה מאוד קומפקטית כדי לכתוב את השוויון של בית הכובע. אז בשביל זה אנחנו רוצים להוכיח את מה שאמרתי כרגע, כלומר אנחנו רוצים להוכיח את הדבר הבא. נוכיח שאם כתוב סכום של XI מינוס X גג כפול YI, או כתוב סכום של YI מינוס Y גג כפול XI, זה עדיין הכל שווה ל-SXY. וההוכחה מאוד פשוטה, כל מה שצריך לזכור זה שסכום הסטיות מהממוצע תמיד שווה ל-0. אז בואו נסתכל. הנה SXY, שזה סכום XI מינוס X גג כפול YI מינוס Y גג. אז מה אני צריכה לעשות כשכתוב לי הדבר הזה? כתוב לי מכפלה של הביטוי הזה כפול הביטוי הזה. במקום להכפיל את זה סימולטנית, אני אכפיל בהתחלה את XI כפול הביטוי הזה, וזה מה שכתוב כאן, מינוס X גג כפול הביטוי הזה. כלומר, התייחסתי לביטוי הזה כיחידה אחת, ואז אני מכפילה את XI כפול הביטוי הזה, מינוס X גג כפול הביטוי הזה. ואלה שני הביטויים. אבל הביטוי הזה מוכרח להיות שווה לאפס. מדוע? מפני ש-X גג יצא לפני סוגריים, וכאן יש לי סכום של YI מינוס Y גג, וזה כאמור מה אמרנו לפני מספר שניות, זה סכום הסטיות מהממוצע. וסכום הסטיות מהממוצע תמיד לכל מקרה שוות לאפס. לכן הדבר הזה שווה לאפס, וקיבלנו מה? קיבלנו ש-SXY זה סכום של XI כפול YI מינוס Y גג. בצורה לגמרי סימטרית יכולתי לעשות את זה על ידי זה שהייתי מכפילה את זה בדבר הזה פחות זה בדבר הזה, והייתי מקבלת את הביטוי השני. אז גם הביטוי הזה וגם הביטוי הזה שניהם שווים ל-SXY. עכשיו, באותו אופן יכולתי לעשות את הדבר הזה כאשר במקום Y כתובים X'ים. כלומר, אם כתוב סכום של XI מינוס X גג כפול XI מינוס X גג, שזה ראינו סכום של XI מינוס X גג בריבוע, וזה שווה ל-SXX, יכולתי לכתוב את זה שזה שווה לסכום XI כפול XI מינוס X גג. כלומר, המסקנה שגם לגבי SXX יש לנו את השוויון הזה. ולכן, הרי זה בדיוק מה שרצינו להראות, הראינו לכן שאת בית הכובע, במקום הביטוי הזה אני יכולה לכתוב SXY, במקום הביטוי הזה אני יכולה לכתוב SXX, שזאת היא הצורה הקומפקטית שנוכל לי כאשר אני כותבת את הביטוי לבית הכובע. אז נכתוב לנו את זה עוד פעם, ונראה מה זה אומר לאדם שבאופן מעשי רוצה לחשב את זה. אז נכתוב לנו הנה כאן את בית הכובע. מצד אחד כתבתי את זה בצורה שקיבלנו כשפתרנו את המשוואות הנורמליות. זה היה הפתרון, SXY חלקי SXX. אגב, לפני שאנחנו נמשיך הלאה, בעיקרון הייתי צריכה להראות לכם שברגע שגזרתי ואיפסתי ומצאתי פתרון, שהפתרון הזה הוא מינימום ולא מקסימום.
ובשביל זה הייתי צריכה לפתור את הנגזרות השניות, אבל זה אני אשאיר לכם בתור תרגיל, זה די ברור שאנחנו מקבלים מינימום ולא מקסימום. אז זאת היא נקודה שצריך היה להשלים אותה. עכשיו בואו נחשוב מבחינה מעשית. הנה יש לי אוסף נקודות, יש לי נתונים על XI ו-YI, ועכשיו אני רוצה בעזרת הנתונים האלה למצוא את קו הריבועים הפחותים. כלומר, עכשיו באופן מעשי, נניח אין לי תוכנת מחשב, יש לי אוסף נקודות, ומישהו אומר, תמצאי את אלפא כובע, תמצאי את בטא כובע, תמצאי את משוואת קו הריבועים הפחותים. איך אני עושה את זה? יש לי נוסחה, אבל בואו נחשוב איך נשתמש בנוסחה בצורה יעילה, למשל על ידי גיליון אלקטרוני, על ידי שימוש בדבר כמו לוטוס, או אפילו על ידי חישוב ביד. אז הנה הנתונים, אני בהתחלה בונה לי מעין טבלה כזאת. הנה יש לי את הנתונים, XI, YI. אז אני סתם המצאתי, נניח הנקודה הראשונה הייתה 1 ו-4. הנקודה השנייה הייתה נניח מינוס 1 ו-0. הנקודה השלישית היא 2 ו-9. ויש לי כאן את כל ה-X'ים כתובים בטור, ואת כל ה-Y'ים כתובים בטור, ואני לא כתבתי את כולם. בעיקרון יש לי כאן אין מספרים ואין מספרים. עכשיו, אם אנחנו משתמשים בגיליון אלקטרוני, אני יכולה להגיד לו, תסכם את כל הנתונים שנמצאים כאן, והוא ייתן לי כאן מספר שזה סכום ה-X'ים. אני אגיד לו, תסכם את כל הנתונים שנמצאים כאן, ואני אקבל את סכום ה-Y'ים. נניח, לדוגמה, יצא לי סכום X'ים מסוים, לדוגמה, נניח, יצא לי שסכום ה-X'ים הוא 20, ונניח, היו לי 10 נתונים, אני יכולה מזה בקלות לחשב את הממוצע, את X גג, כי אם אני אקח 20 חלקי 10, אני אקבל 2. ונניח כאן סכום הנתונים היה 90, והיו לי 10 נתונים, אז Y גג שווה ל-9. אז על ידי שימוש בגיליון האלקטרוני, ברגע שאני רשמתי את זה ורשמתי את זה, אני כבר בקלות מקבלת את הממוצע, שנניח במקרה הזה הוא היה X גג שווה ל-2, ו-Y גג שווה ל-9. עכשיו אני אומרת לתוכנה לוטוס או קוורטו, אחת התוכנות האלה, או מקסימום אני עושה את זה ביד, תבנה לי עמודה חדשה של סטיות מממוצע. אז אם בנקודה הזו היה כתוב 1, אם אנחנו נחשוב במה סוטה 1 מהממוצע, הממוצע של ה-X'ים היה 2, 1 פחות 2 ייתן לי מינוס 1. אז כאן אני אכתוב מינוס 1 אם אני עושה את זה ביד, ואם לא, אז המחשב יכתוב לי כאן מינוס 1, וכאן הוא יבנה לי בכל הטור הזה את הסטיות של X מממוצען. עכשיו, למה יהיה שווה הסכום של כל הטור הזה? יפה מאוד. הסכום של הסטיות האלה צריך להיות שווה ל-0, כי סכום הסטיות מהממוצע תמיד שווה ל-0. באותה מידה, אני אבנה עכשיו טור שהוא הסטיות של ה-Y מממוצעם. אז אם למשל ה-Y הזה שווה ל-4, והממוצע של ה-Y היה שווה ל-9, הנקודה הזו, 4 פחות 9, תהיה שווה למינוס 5, נקבל כאן מינוס 5, וככה נמשיך ונבנה את הסטיות של ה-Y מממוצעם. ואם נמצא את הסכום של כל הטור הזה, למה יהיה שווה הסכום של כל הטור הזה? זה סכום של סטיות מממוצע, יפה, הוא חייב להיות שווה ל-0. בזה לא גמרנו, מפני שבעצם אני צריכה לקבל את בית הכובע, ובית הכובע היה שווה לדבר הזה. אבל פשוט מאחר והדף הזה הוא צר, אני ממשיכה על ידי זה שאני ממשיכה בדף חדש, אבל בעיקרון מה שהייתי עושה, אם היה לי מקום, הייתי ממשיכה את זה בהמשך בכיוון ימינה, ולא מתחילה דף חדש. כלומר, היה לי X ו-Y, ועכשיו יהיה לי את הטור הזה, ואחרי זה את הטור הזה, ועכשיו יבוא עוד טור ועוד טור ועוד טור, ויהיה לי כמה טורים שאנחנו נבנה עכשיו, או בעזרת היד, בעזרת ללא עזרת מחשב, או בעזרת המחשב, על ידי שימוש בתוכנה של גיליון אלקטרוני. אז בואו נמשיך עם ככה ונבנה את זה בצורה הבאה. הנה עמודה מספר 3, אתם זוכרים, עמודה ראשונה הייתה עמודת ה-X'ים. עמודה שנייה הייתה עמודת ה-Y'ים. עמודת שלישית הייתה הסטיות של ה-X'ים מהממוצע. העמודה הרביעית הייתה הסטיות של ה-Y'ים מהממוצע. עכשיו אני בונה את העמודה החמישית
אני מגדירה אותה בתור העמודה השלישית בריבוע. כלומר, זה XI מינוס X גג, לקחת אותו ולעלות בריבוע. אני מזכירה לכם שקודם XI מינוס X גג היה שווה למינוס 1 עבור התצפית הראשונה, והוא היה שווה למינוס 5 כפול התצפית, עבור ה-Y. כאן היה לנו עבור התצפית הראשונה, Y מינוס Y גג היה שווה למינוס 5. עכשיו, אם אני אקח את העמודה 3 בריבוע, אז במקום מינוס 1 יהיה לנו מינוס 1 בריבוע, שזה 1. אז כאן יהיה לנו כל פעם את, את הסטייה של הנקודה X מממוצעה, כשאני מעלה את זה בריבוע. אז יהיה לי כאן אוסף שלם, ואם אני אקח את הסכום של הדבר הזה, איך קראנו לזה? זה סכום של XI מינוס X גג בריבוע, ולכן קראנו לזה SXX. באותה מידה אני יכולה לקחת את 4 ולהעלות אותו בריבוע, אז כאן יהיה לי Y1 מינוס Y גג בריבוע, Y2 מינוס Y גג בריבוע, ואם אני אסכם את כל הטור הזה, אני אקבל את סכום YI מינוס Y גג בריבוע, שזה SYY, שכרגע נראה לנו שאין לנו שימוש בו, אבל אנחנו נראה שאנחנו נשתמש בו בעתיד. ולבסוף, אני בונה עמודה שהיא המכפלה של הביטוי הזה בביטוי הזה. X1 מינוס X גג כפול Y1 מינוס Y גג, זה מינוס 1 כפול מינוס 5, ייתן לי 5. אז נרשום כאן 5. אז בכל שורה יש לי את המכפלה של הסטייה של X מממוצעה כפול הסטייה של Y מממוצעה. והסכום של כל הדברים האלה, זאת היא בדיוק לפי הגדרה SXY. אז אם אני אקח את הסכום של העמודה הזאת ואחלק את זה בסכום של העמודה הזאת, הרי זה בדיוק SXY חלקי SXX, וקיבלתי בקלות, בצורה מסודרת, את העמד לבטא, שאותו אנחנו קראנו לו בטא כובע, ובאותו אופן קל לי עכשיו לקבל את אלפא כובע, כי כבר את Y גג חישבתי על ידי העמודה השנייה, את X גג חישבתי על ידי העמודה הראשונה, את בטא כובע יש לי מכאן, ועכשיו בקלות יהיה לי את אלפא כובע, שזה יהיה Y גג מינוס בטא כובע X גג. אז ראינו גם כבר את הצד המעשי, ולא רק את הצד התיאורטי, של חישוב קו הריבועים הפחותים. עכשיו אני רוצה להעיר שבטא כובע למעשה זה קומבינציה לינארית של Y'ים. כלומר, למעשה אפשר לכתוב את בטא כובע בצורה סכום של WIYI, או באנגלית אנחנו אומרים שזה סכום משוכלל, משוכלל של ה-Y'ים. בטא כובע זה סכום של WIYI, ואני תכף אראה לכם את זה. זה גם מאוד הגיוני שבטא כובע זה ביטוי שהוא למעשה סכום משוכלל של ה-Y'ים. בואו נחשוב על דוגמה מאוד מאוד פשוטה, לא מעניינת, טריוויאלית, שהיה לנו רק שתי נקודות והיינו רוצים להעביר את הקו הטוב ביותר. ברור שלהעביר את הקו הטוב ביותר זה להעביר את הקו היחיד שעובר דרך שתי נקודות, וזה הקו שיעבור דרך שתי הנקודות. עכשיו, מהו השיפוע? אם הנקודה הזאת היא הקואורדינטות שלה זה X1Y1, ואם הנקודה הזו הקואורדינטות שלה זה X2Y2, אז כשאני אחבר את שתי הנקודות ואשאל מהו השיפוע של הקו, ברור שהשיפוע של הקו זה Y2 מינוס Y1 חלקי X2 מינוס X1. וזה הרי בעצם אפשר לראות אותו כסכום משוקלל של Y1 ו-Y2, כשהמשקל של Y1, ה-W1, זה מינוס 1 חלקי X2 מינוס X1, וה-W של 2 זה 1 חלקי X2 מינוס X1. עכשיו, מה שאנחנו עושים באופן כללי, זה שיש לנו בדרך כלל לא שתי נקודות, אלא יש לנו הרבה נקודות, וכשאנחנו מעבירים את הקו, אנחנו למעשה מעבירים כאילו הרבה הרבה קווים, ואנחנו אחר כך משקללים את הקווים שבין כל שתי נקודות, וזה מה שמקבלים על ידי הבטא כובע, שזה סכום WIYI. בואו נראה שבאמת אפשר לכתוב את זה כסכום של WIYI,
נזכור מה היה בית הכובע. בית הכובע ראינו שזה מצד אחד כתבנו בצורה SXY חלקי SXX. ראינו שזה מצד אחד הדבר הזה. מצד שני הראיתי לכם ש-SXY אפשר לכתוב אותו בצורה סכום XI מינוס X גג כפול YI. אז הנה כבר אנחנו רואים שיש לנו את YI סכום, וברור אם ככה שזה ה-WI המתאים. כלומר, מי זה WI? WI זה XI מינוס X גג חלקי SXX. אז אנחנו רואים שכתבנו את זה כסכום WIYI. עכשיו, למה זה נוח? מפני שאני ארצה להוכיח לכם כל מיני תכונות של בית הכובע. אני ארצה להראות שזה עמד חסר הטייה, אני ארצה לחשב את השונות שלו. כדי לעשות את כל הדברים האלה, יהיה לנו מאוד נוח לעבוד, כשאנחנו יודעים שבית הכובע בעצם זה סכום משוקלל של Y'ים, ולכן אנחנו נשתמש בעובדה שבית הכובע זה סכום של WIYI, וכנה לגבי אלפא כובע שאפשר להסתכל עליו כסכום של איזה שהם מקדמים כפול YI. עכשיו, מה מייחד את ה-WI'ים? קודם כל, הסכום של המשקלות האלה שווה לאפס. למה? סכום WI, אני טוענת, תמיד שווה לאפס. למה? כי זה סכום של סטיות מממוצע. אז קל מאוד לראות שזה שווה לאפס מעצם ההגדרה. דבר נוסף שאנחנו נשתמש בו זה שהסכום של WIXI תמיד שווה לאחד. למה? נכתוב את סכום WI, הנה העתקתי את ה-WI והכפלתי אותו ב-XI. אבל כאן מופיע בדיוק הביטוי שאמרנו שהוא שווה ל-SXX. נכון? כאן כתוב סכום של XI מינוס X גג כפול XI, וזה שווה בדיוק ל-SXX. המונה שווה ל-SXX. אז המונה הוא SXX והמחנה הוא SXX, ולכן כל זה שווה ל-1. אלה שתי תכונות חשובות שאנחנו נשתמש בהן, שסכום ה-WIM שווה ל-0, וסכום של WIXI שווה ל-1. עכשיו, לפני שאנחנו נכין את עצמנו לשיעור הבא, אני רוצה להדגיש, אני הולכת בשיעור הבא להראות לכם שבית הכובע הוא עמד חסר הטייה של בטא, ושאלפא כובע הוא עמד חסר הטייה של אלפא. אני הולכת לחשב את השונויות השונות, את השונות של בית הכובע ואת השונות של אלפא כובע. חשוב לזכור מה כוונתנו שבית הכובע הוא עמד חסר הטייה. למה אנחנו בכלל מתכוונים? למה זה חשוב בשבילנו? בית הכובע, קודם כל, הוא משתנה מקרי. הוא משתנה מקרי, קודם כל אנחנו יודעים מבחינה מתמטית, כי הוא סכום של משתנים מקריים. ה-Y'ים הם משתנים מקריים, כפול ה-W זה סכום של משתנים מקריים, לכן זה משתנה מקרי. גם אלפא כובע הוא משתנה מקרי. מה הכוונה כשאני אומרת שבית הכובע הוא משתנה מקרי? הכוונה היא לדבר הבא. בהינתן ה-X'ים וה-Y'ים, אני מחשבת הרי בית הכובע יחיד. אבל מה הכוונה כשאני אומרת שזה עמד או שהעמד הזה הוא משתנה מקרי? נחשוב איך הרי נוצר אוסף הנתונים שלי. נזכור את הדבר הבא, שאם אנחנו התחלנו, שהתחלנו בעצם את כל הרעיון של רגרסיה, אמרנו את הדבר הבא. ישנו קו אמיתי שאותו אנחנו לעולם לא נדע. זה הקו שהוא קו הרגרסיה האמיתי. עכשיו, בהינתן X, למשל בדוגמה שלנו, בהינתן גובה האב, אני לוקחת מדגם של בן שאביו גובהו X. אז אני מקבלת נקודה כאן. אחר כך אני לוקחת נניח בן אחר שגובה אביו הוא כאן, ואני אקבל נקודה כאן. כלומר, אני מקבלת בסופו של דבר נקודות, ועבור אוסף נקודות נתון, עבור Y'ים נתונים, יש לי עמד יחיד בית הכובע שאותו למדנו לחשב לפני רגע. אבל נניח הייתי חוזרת על הניסוי. הייתי לוקחת עוד פעם מדגם מקרי, הייתי לוקחת בן מקרי מההתפלגות, הנה האב, הנה גובהו, ועכשיו אני אקח עכשיו בן מהאוכלוסייה שגובה האבות שלה
הוא המספר הזה. אני אקבל עכשיו בן שגובהו לאו דווקא שווה לנקודה הזאת, כי אני דוגמת באופן מקרי בן מאותה אוכלוסייה. אז יכול להיות הבן עכשיו שאני אדגום, יכול להיות שגובהו יהיה כאן. ואם אני עכשיו אקח מדגם שני, אמרנו מההתפלגות של הבנים שגובה אבותיהם הוא כאן, אני אקבל נקודה שהיא לאו דווקא שווה לכאן, אלא לכאן. כלומר, במדגם חוזר, בהינתן ה-X'ים, אני יכולה לקבל עכשיו את הנקודות הכחולות, שהוא כמובן שונה מהמדגם של הנקודות האדומות. ואז, כשאני אחשב את המד הריבועים הפחותים, אני אקבל בטא שהוא מספר אחר. עכשיו, הבטא האדום שחישבתי על סמך הנקודות האדומות, הוא עמד לבטא של הקו הזה. גם העמד בטא כובע מהנקודות הכחולות, הוא גם עמד לבטא של הקו הזה. בעיקרון, יכולתי לחזור על הניסוי הרבה מאוד פעמים, ולקבל הרבה מאוד בטא כובעים, ולהסתכל על ההתפלגות של כל הבטות האלה. זאת מה שנקרא התפלגות הדגימה של בטא כובע. וההתפלגות הזאת היא בקירוב התפלגות נורמלית, שהתוחלת שלה היא איזשהו מספר. ולומר שבית הכובע הוא עמד חסר הטייה, פירושו של בטא, פירושו של דבר שהתוחלת של כל הבטות כובעים האלה שווה לבטא. כלומר, אם אני עכשיו אקח את ההתפלגות של כל העמדים שלי ואסתכל סביב מה זה, זה סביב הערך האמיתי בטא. וזה מה שאני רוצה כשאני אומרת שיש לי עמד חסר הטייה, שבית הכובע הוא עמד חסר הטייה לבטא. אז מה שאנחנו נעשה בשיעור הבא, אנחנו נוכיח שבית הכובע הוא עמד חסר הטייה לבטא, ואלפא כובע הוא עמד חסר הטייה לאלפא. תודה רבה.